הדיגיטל זה הבלוף הכי גדול שמנהלים, אנשי עסקים, סטודנטים או צעירים שרוצים להיות צוקרברג, מספרים לעצמם. בשפת העם, חרטה, ומישהו צריך להגיד את זה. מה איתכם? אני ירון אחר, ואני חייב לתת כמה מילים על הרזומה שלי כדי לתת תוקף למה שאמרתי עכשיו. התמזל מזלי לעשות תפקידים בשיווק, בדיגיטל, במחירות ובתוכן. סמנכ"ל בוויינט, משנה למנכ"ל מעריב, ג'רוזלם פוסט ספורט אחד, ו-CDO בקבוצת עוד בתפקיד האחרון שלי כשכיר. הספקתי להקים חברה בשם כיוון אחר, בקוף, לשרת לקוחות גדולים ויזמים, להקים בעצמי מיזם מסחרי דיגיטלי ולמכור אותו לקבוצה מקומית גדולה, להוציא ספר בשם שיווק בעידן דיגיטלי, שנמכר ביותר מ-10,000 עותקים, נלמד במוסדות הכי מכובדים. מי שכתב איתי את הספר, השותף שלי להרבה מאוד יוזמות, מרצה יחד איתי בקריירה האקדמית. הרומן שלי עם סטודנטים הוא משהו שלמדתי וקיבלתי ממנו כל כך הרבה, שאם הם היו יודעים, הם היו באים לקבל ממני תמלוגים. אבל שני הצדדים מצאו דרך להרוויח. אני, כי כנראה שהייתי מחנך כיתה באחד הגלגולים שלי, והדחף נשאר כמו התמכרויות אחרות, והם, כי הם אוהבים שהמרצה יותר אהב מהם, וגם אוכל איתם ספגטי בכיתה בזמן שלומדים גוגל אנליטיקס. למדתי הרבה דברים בחיי, מבלשנות ופילוסופיה וספרות ותכנות מחשבים ומנהל עסקים עם התמחות בשיווק, אבל לא פחות דברים למדתי לבד, כי מגיל צעיר הבנתי שכדאי לחקור את החוקרים. לא אלו שבפרקליטות, כי אין לי עניין איתם, אבל הבנתי שאם כולם עושים את אותו דבר או מתנהגים בצורה דומה, משהו במנגנון נדפק. אז ניסיתי להפעיל שכל ישר בהרבה מאוד דברים שסיפרו לי שהם חייבים לעבוד. היום אני עושה מה שעשיתי תמיד, רק עם פחות ביצים שהולכים עליהן. אני אומר את מה שאני באמת חושב, לא רק את מה שהלקוחות שלי רוצים לשמוע. אבל לכם אני רוצה להציע שלושה דברים, שאולי יפתחו את הראש אחרי כל הסטוריז שראיתם בשעה האחרונה. או שיפתחו לכם את הביזנס או את הקריירה או החלטות אחרות בחיים, כי הכל מתחיל משיווק. נתחיל מהדבר הראשון. המהפכה הדיגיטלית הרים את העולם. תכלס, תראו מה קורה פה. כפר גלובלי, מגה סלבס משדרים מהפינת האוכל. אובר, גט, וויקס, פייבר, הכל מרחוק, הכל בנוחות, תוכן, ידע, אמריקה. אבל מסתבר שהמהפכה הדיגיטלית היא כמו היסטריות אחרות שחזרו על עצמן לאורך ההיסטוריה. כמו הבעלה לזהב בקליפורניה לפני כמעט 200 שנה, וזה נראה ככה. יש טרנד שאם אתה מצטרף אליו אתה בעניינים, ואז כמו בקליפורניה, מי שמרוויח מזה שכולם קופצים על העגלה, אלו המתווכים או הסוחרים שגוזרים קופון, עד ההיסטריה הבאה. אז מה קרה בדרך? מה לימדו אותנו על דיגיטל או על שיווק בעידן דיגיטלי, שהפך אותנו לטכנאים? אגב, מה שאני קורא לו טכנאות, זה לדוגמה מנהל קמפיינים ג'וניור או מתלמד, שלומד איך להפעיל את המערכת, אבל הוא עדיין לא מנהל שיווק. ואם הוא ירצה להיות כזה, הוא יצטרך ללמוד ולחקור הרבה יותר, מאשר רק הניסיון המעשי שלו ב-PPC. לימדו את כולנו שיש משפחי מחירות ויש לידים, ויש את מילת הקסם, פרפורמנס, ביצועים. עכשיו, המנכ״ל יוכל לדעת כמה לידים הוא קנה על המשקל, או כמה מהם נסגרו, ואז אפשר לעשות פריסה. לא פריסת מדיה, פריסה עם עוגות של שמו ופפסי מקס, כי צריך לחגוג. כי אתם מבינים? אנחנו מדברים על להבין את השוק, אבל בפועל, בהרבה מאוד פעילויות שיווק. אנחנו כמו פועלים בשוק. סוחרים שסוחבים ארגזים, ולא ארגזים של דולרים. ודווקא יש במשרדי הפרסום בארץ לא מעט אנשים מוכשרים, אבל אם מישהו ירגיל את הלקוח, את המנהל, שהכל מדיד ואפשר להשוות מאיזה תמונה עם חיוך של רופא שיניים, או מאיזה גודל פונט שבו רשמנו את ה-30% הנחה, קיבלנו יותר נרשמים, אז זה מה שהוא רוצה. הוא רוצה לראות תוצאות, פרפורמנס, מהר, ואז שרשרת שלמה של בעלי תפקידים, מבזבזת משאבים על משהו שהמתחרה עושה בדיוק כמוהו. אבל עובדתית, כשאתה עושה בדיוק מה שהמתחרה שלך עושה, ומתרגט את אותם קהלים, קורים שלושה דברים. אחד, אתה לא מצליח לבלוט, אין לך באמת בידול, אלא אם אתה באמת מאמין שלצעוק חודש חינם, 30% הנחה, או הקולקציה שכולם מדברים עליה, זה בידול. שתיים, אתה מבזבז תקציב כי אין לך בידול. בגלל עוד כמה סיבות, אבל תשאירו את זה ללימודים, כי הצוות לא זמין לי כאן כל היום. שלוש, כאמור, אתה מבזבז את הזמן שלך ושל הון אנושי יקר שרץ סביב הזנב של עצמו. אז מה שאני רוצה להגיד לכם זה שהדיגיטל הוא לא מה שסיפרו לכם, ואם אין תאום ציפיות לגבי מה באמת מייצרים מכל זה בסוף, יוצא שיש כמה צדדים בסיפור שהם לא מרוצים. לא המותג, לא המנהל העסקי שבסוף נאלץ לאכול חרב ולריב על לידים, כמו שילדים צוענים רבים על שאריות אוכל בסרטים איטלקיים של פעם, ולא אנשי השיווק שהפכו לטכנאים. זה הדבר הראשון שסיפרו לכם. הדבר השני הוא
איזה עובדים מקבלים יותר קרדיט מאחרים, ואיזה עובדים עם תרומה ממשית מתפספסים בדרך. על פניו, אנשי המחירות אלו שמביאים את הכסף מקבלים את עיקר תשומת הלב. וזה למרבה הצער, משאיר פחות מקום לאנשים מוכשרים עם חשיבה רעננה או יצירתית. ובלי אנשים כאלה, אין צמיחה, אין התפתחות. אתה לא מתפתח מלעשות את אותו דבר. תנו לי להציע לכם זווית אפשרית אחרת. למעשה, בהרבה מאוד ארגונים, פלטפורמות קטנות וגדולות בעולם, לא תמיד איש המחירות הוא הפרמטר שמשפיע על המחירה. אני מניח שרובם בסדר. אבל בסוף, הלקוח קונה מוצר או ערך. החיוך של איש המחירות, או אולי טריק מחירתי מהיר, יכולים לעבוד. אבל אסור להתעלם מהכוונות של הלקוח עוד לפני שהוא הגיע לשיחה. בדיגיטל התחילו כבר מזמן לבקר חלק מהתפיסות האלה. למשל, הבינו שהמחירה לא בהכרח הגיעה מהמודעה שלנו בגוגל, שהלקוח הקליק עליה, אלא אולי היו כמה תחנות בדרך להחלטה שלו להירשם. נניח שהוא נתקל בפרסומת לתואר שני באסטרטגיה דיגיטלית בפייסבוק, או באחת מקבוצות השיווק, ונכנס לאתר של המכללה להתעניין, ועדיין לא ישיר פרטים. אבל אז ברימרקטינג, שזה פרסום למי שביקר באתר, קפץ לו דווקא הסרטון הזה, שבו אני נותן לכם טעימה מההרצאות שלי, ואז הוא רשם בגוגל הקריה האקדמית אונו, והיא קליק על המודעה. גילוי נאות וכל זה, אבל גם הפלטפורמות הגדולות הבינו שהעסקים שמים את הכתר על הראש הלא נכון. והם מנסות להוכיח שהחלטת הרכישה של הלקוח נבנית בתהליך שתרמו לו כמה גורמים במהלכי השיווק שלנו, של המותג. אז למה שלא תסתכלו גם על אנשי מחירות ככה? הארגון עבד קשה כדי לייצר משיכה למוצרים, וייתכן מאוד שהלקוח כבר בא מבושל, ואיש המחירות רק סגר את הסיפור. למה לייחס לכוח המחירות את הדבר הכי חשוב, ולא למה שבנה אותה? למה אנחנו לא למדים מההיסטוריה? ודבר אחרון, מה הדבר החשוב באמת שמנהלי שיווק ומנהלים בכלל צריכים לשים עליו את הז'יטונים? אסטרטגיה, חברים, היא מילה גבוהה. אולי בהישרדות היא לא. אבל אנחנו לא משקיעים באפילו 5% מהזמן והלעת שבו אנחנו רצים לספור לידים. ומחירות שעבורם צריך לעבוד כל פעם מחדש. אני לא מאשים אותנו, כי אם לפעמים אנחנו מכריזים על אסטרטגיה, אבל בפועל מחפשים מקור לידים אחר כמו משפיענים, זה לא אסטרטגיה. זה לא יביא את האור, ואנחנו כנראה נזנח את זה. אסטרטגיה צריך ללמוד ולא בתבניות. מי שהולך ללמוד שיווק בעידן הנוכחי, צריך לחפש איך לבנות מה שהמותג שלך מציע. כי נכון להיום, ותסתכלו סביב, תכן מאוד שתגלו ש-70-80% מהשחקנים בקטגוריה שלכם, משתמשים בהצעות ערך דומות לשלכם. אז אם אתה עושה את אותו דבר ולא מחדש, כנראה שגם הפעילות שלך לא תחדש הרבה, בדוחות. גם אם בלק פריידי מגיע, כי הוא מגיע גם למתחרה שלך. מנהל שיווק מודרני שלא חוזר אחורה, חייב לעשות הבדל, לחתור לפיצוח, בתוך זה אולי להביא מהלך שיהיה שווה 20 קמפיינים לאורך השנה. ואני לא מדבר על סרטון קוריאה שאין קשר בינו לבין המוצר. את המחירות הגדולות יביא האסטרטג, זה שיודע לא לקפוץ על כל טרנד, או על כל פלטפורמה שיש בקהל, שהקהל הזה בכלל אולי לא ישים אלינו לב, אלא זה, או זו, שיודע לדבר אל הלקוחות לא כמו טוקי, כי הלקוחות לא טיפשים ואין להם מחויבות. אם תדבר אליהם כמו שכל המתחרים שלך מדברים אליהם, אז כל הדאטה שסיפרו לך שהיא שווה זהב, שאגב סיפרו עליה גם למתחרה שלך, היא לא תעשה הבדל. אז אם אנחנו מבינים שאי אפשר לכתוב קלישאות ולקרוא לזה שיווק, אנחנו נבין שאם כבר שיווק בעידן דיגיטלי, אז כמו שאמרו פעם, מובייל פרסט, אז אסטרטגיה פרסט, או שכל ישר פרסט. תנו לזה סיבוב.